יש לי לכולם, אין לי משהו לעשות חוץ מלשעמם אתכם, סתם לא. אז ככה, בואו נבדוק איזה משחק אתם רוצים. כמובן שנראה לכם שדרוגים ברובלוקס. דבר ראשון, אני בשוק שאשכרה יש דברים שאני לא האמנתי להם אף פעם. אז ככה, מי שיודע, יש לי מלא דברים שאני רוצה להראות לכם, וכמובן תלבושות. לא ראיתי לכם את התלבושת שאני קניתי. לא ראיתי לכם עוד סוג. יש עוד סוג של תלבושת שקניתי. הסוג של התלבושת שקניתי, יש עוד סוג של זה, של בנים. אבל בואו נראה לכם, זה לא קשור. יום נעים לך. יש מכנס כזה, אבל אני לקחתי את המכנס הזה, הוא הכי שווה, הוא גם נראה יותר טוב ויותר נעים. ויש את הסוג הזה של מכנס. כמובן שזה ממש טוב, אני מתה על זה, זה מושלם, אבל זה לבנים, אז אני לוקחת אך ורק לבנות. אני רוצה אחרי זה לקנות דברים, מכנסיים של זה והכל, כמעט שיהיה לי 10 רובקס. אז כמובן שאני קניתי גם את הכובע, ויש לי כובע. בואו נעשה לכם משהו עם הדמות שלי. נגיד ככה, אתם רוצים נגיד לשים את זה, שימו את זה, או שאתם רוצים פשוט סתם להיות ככה, אבל בעצם לשדרג את הדמות שלכם באיזה דבר יפה. אם אתם רוצים בלי פרצוף, אין בעיה. אם אתם רוצים ככה, זה יעשה לכם ראש למטה, פרצוף צפרדע, אין לנו מה להתבקע. פרצוף דלת, אני דלת. פרצוף כזה גדול מדי. פרצוף כזה גם רגיל. פרצוף כלבלב. זה הפרצוף שיש לי, כי יש לי כלבלב. ומצלמה מי שרוצה. ופרצופים רגילים כמו כזה, מי שמכיר. כזה. וכמובן כזה. יש לי שני דברים ממש. אז תבחר פרצוף אחד. אני בוחרת, אני משילה את זה, אבל אני לוקחת את זה. זה הכי יפה. אבל כולם פה אותו דבר, בואו אני אראה לכם את זה. אבל אם אתם רוצים גם שיהיה לכם עיניים, אז תבחרו מה שבא לכם. כאלה עולים חינמים. ומה זה? בואו נראה. זה עושה משהו לא טוב. מה? אל תקנו סתם דברים, זה סתם יעלה לכם רובקס. אני לא הייתי ממליצה. נכון. בואו נראה איזה עוד דברים. תפסיק. טוב, לא משנה. יש פה כאלה דברים. ובואו נקנה את זה. שזה דבר ראשון יפה. אהבתי את הדבר הזה. זה נראה כמו עיניים. אני מתה על זה. 3, 4 טוב, כמו שאתם רואים זה קונה לי. עכשיו צריכים ללחוץ את זה פעמיים. כמובן שנכנסים לפה. זה עושה לכם סימן עיגול. ורואים שקיבלתם את זה. אז בואו נקנה את זה. זהו. כמובן שאני לא מראה לכם הכל, כי אני לא רוצה לבזבז משהו. טוב, רגע, זה אמור לטעון. טוב, תקשיבו, אם התינה לוקחת כל כך הרבה זמן, אז אל תתייחסו לזה. וכמובן שזה לוקח מדי זמן, כן, יש לי פה מלא חברים. וכמובן שאתם צריכים לעשות מלא דברים כדי להשיג רובקס. כמובן שלי יש 10 רובקס, אבל אני לא יכולה להראות לכם, אין לי קליטה, אני לא רוצה שזה גם יתבזבז לי סתם. אבל בואו נעשה לכם שוב תזכורת, איך עושים רובקס. אני אעשה לכם תזכורת, בכוונה רציתי להראות לכם איך קיבלתי את החולצה. אז ככה. לא משנה. אז זה המשתמש שלי. כמובן שאני לא אראה לכם אותו רגע. זה המשתמש, רגע, זה אמור לטעון. היא מתעפת מהשטויות שלי זאתי. לא משנה, אז בואו. אז ככה, זה מה שיש לי את המשתמש שלי. לא נכנסים להגדרות, זה עלול לנעול לכם משהו. נגיד אני נכנסתי להגדרות וזה נעל. כן. ועכשיו נכנסים לפה. למרות שרציתי רק להראות לכם שני דברים. אחד, איך אני השגתי את החולצה, ושתיים, איך אני עושה כרטיסים. זה אמור במשתמש שלכם. כאילו, יש לכם משתמש מי שלכם, אז תעשו את המשתמש. כמובן נכנסים לפה, כן, אני דרך הטלפון אני עושה את זה. אבל אני עושה איך שאני רוצה. וכמובן לוחצים על התמונה. לא לוחצים על זה ולא לוחצים על שום דבר שלא יעשה לכם בלגן, כי אתם לא יודעים מה יש בזה ומה עלול לקרות. כי זה יכול להיות או עוקץ או כל דבר אחר.
אני לא יודעת, זה מה שאומרים לי לפעמים שיש דברים כאלה. תראו כמה כרטיסים אני עושה, נגיד, זה הראיתי לכם, כבר עשיתי, יפה. אז ככה, פותחים כרטיסייה חדשה, בלי פעלולים של דברים אחרים, לא משנה מה אני אומרת לכם, אז תתייחסו למה שאמרתי עכשיו. וזה, אתם יכולים לשלום שם, איזה שם שאתם רוצים, אתם יכולים למלמל או בעברית או באנגלית, אני מעדיפה אנגלית שלא שימו לב. נגיד, אתם יכולים למלמל, זה, וזה. ואז אתם יכולים לשלום 12. ככה. ופה סתם ממלמלים. 13. תחצו פעמיים שזה ייתן לכם אפור, כי זה מה שהכי נותן לזה יותר במה. אל תלמדו ממני לכתוב ככה, זה תמיד עושה לי ריבועים. אז ככה, בואו נפתח את זה. כמובן שאתם תתייחסו לריבועים האלה, סתם ריבועים משעממים. זה. אם יהיו תיקונים אני אצטרך לתקן. כמובן שזה ייתן לי ככה. בהתחלה זה לא ייתן לכם מלא רובקס, זה ייתן לכם 0 כי אתם עדיין לא רשמתם איזה רובקס אתם רוצים. אז ככה, אני רוצה נגיד 6. שימו לב שזה גם ב4 כמו ב7 שעשינו מקודם. אבל אני לא רוצה. 6. אני נגיד רוצה שיהיה לי 0. שימו לב, זה ייתן לכם 0. 0. אוי, סתם אמרתי. אז זה לא ייתן לכם. אותיות כאלה לא ייתנו לכם. תחזרו לאותיות בעברית. ואז תרשמו 12. תנסו 12K. לא ייתן. זה לא ייתן 12K כי זה בעברית. לא, סליחה, זה באנגלית. ואז אתם לא לוחצים על זה. אם אתם לוחצים על זה, אני אעשה לכם דוגמה. זה לא ייתן לכם. אם אתם לוחצים על זה, זה לא יתאים לכם, ואז אתם לא יכולים לשלום רובקס. נכנסים שוב, אם אתם לא עשיתם את זה בטעות, נכנסים לזה עוד פעם. אם אתם לוחצים, אמרתי לכם, אם אתם לוחצים על הפס הלבן הזה, אתם לא מקבלים כלום, אתם סתם מוציאים אתכם מהמשחק. חכו, זה אמור לטעון לי. נו כבר, מה עשיתי? אוי. חברים, יכול להיות שזה ייתן לכם קצת באגים, אז אל תתייחסו. בואו נעשה מההתחלה כמה דקות. לפעמים זה ייתן לכם קצת באגים, אז אל תתייחסו. הנה, תודה לאל. אז ככה, בואו נעשה כמו שאמרנו. מה אמרנו? בואו נעשה נגיד 12. כמו שאמרנו, לוחצים על זה, לוחצים פעמיים. נו. יופי. יוצאים כמובן ופותחים דוכן. אבל כמובן שאני לא רוצה לפתוח דוכן כי לא בא לי. כי אין לי כוח. וכל זה אחרים, אל תתייחסו. כמובן שכל אלה אחרים לא להתייחס אליהם בכלל, הם סתם מעצבנים. ואלה כל המשחקים שיש ברובלוקס. שחקו בהם, הם שווים, הם מגניבים. ותשיגו את התלבושת הזאת למי שרוצה אותה. זה במשחק הזה. בואו נראה לכם, בואו. זה המשחק, רגע, אני אראה לכם את המשחק, שנייה. הנה, נו. זה המשחק שאתם צריכים להיכנס אליו, אוקיי? זה המשחק שאתם צריכים להיכנס אליו, יש להם 170 אנשים, זה משחק שווה בטירוף. פה משיגים מתעודד באנגלית, מקבלים עוד, ואז אתם מקבלים מין חולצה כזאת או שיער בחינם, ואתם לא צריכים לחסוך על זה הרבה מאוד כסף כדי להשקיע. פה אתם נכנסים, כותבים את השם הזה, אני אשאיר לכם את זה לכמה דקות. כתבתם? יופי. ואתם נכנסים לפה, מחפשים את האותיות האלה, ואז אתם מוצאים, מקבלים את הפלאשים האלה, כאלה, כמו שאני עושה, ואז אתם מקבלים את השיער, או לא יודעת מה, וזהו. ביי ביי.